אז מה קורה חברים, כאן הוא זוזנבאום, ובסרטון של היום אני הולך לשחק רובלוקס. כמה זמן לא העליתי סרטון לערוץ שלי. באמת זה הולך להיות ארוך, אז כדאי שתיקחו פופקורן, שתייה ותהנו. אז ככה, היום אני הולך לשחק במה אתם מעדיפים, אבל בגרסה שממש אוהבים, שהסרט הזה הפך להיות מאוד מפורסם, וזה ציידות השדים של הקיי-פופ. אם גם אתם אוהבים את הסרט הזה, תכתבו בתגובות קיי-פופ. קיצור, זה שתתחיל תשימו לייק, סאב והתחלנו. מוכנים? זזנו. אני לא צריך את הסתירות האלה. Would you rather be Rumi or be Genu? Which one will you pick? מה לבחור? אני רוצה להיות רובי או ג'ינו? תקשיבו, אני בן, והשם שלי זה עוז נוסלבאום, זה אומר חזק, אמיץ וזה, אז אני אלך על ג'ינו. Would you rather have Romance's hairstyle or have Mystery's hairstyle? His forehead must be so huge. Which one will you pick? אוקיי, שיהיה לי את השיער של רומנס או את השיער של מיסטרי? האמת שהשיער של רומנס נראה יותר יפה, אז אני אלך. Would you rather be forced to say that you love Huntrix? Or forced to say that you love the Saja boys? Which one will you pick? אני יותר מעדיף את הנטריקס מהסרט סאג'ה בויז המוסדרים האלה, שגנבו להם את המעריצים בסרט. בואו נמשיך. Would you rather fight one scary demon? Or what? 10 demons? Which one will you pick? אני מעדיף שד אחד עשרה זה קשה מדי. נראה אתכם. יש. בואו נמשיך. Would you rather save Huntrix from the train? Or save the Saja boys from the train? Which one will you pick? להציל את הנטריקס ואפילו את בובי, או להציל את סאג'ה בויז? ברור שהנטריקס. Would you rather eat ramen yum or eat kimbap also yum? Which one will you pick? אוקיי. מה אני רוצה? ראמן או סושי? ברור שראמן. אני מעדיף יותר ראמן מאשר סושי. סושי. Do you want a Saja boys light stick or a Huntrix light stick? Which one will you pick? אני מעדיף את זה של ההנטריקס. תגידו בי אתם יותר מעדיפים, איזה להקה יותר אתם אוהבים בסרט, סאג'ה בויז או הנטריקס? Would you rather be short like Zoe, which you already are, or tall like Mira? Oh, you wish. In your dreams. Which one will you pick? מי אני מעדיף? מה אני מעדיף? נמוך ממש כמו זוהי, או גבוה ממש כמו מירה? גבוה ממש כמו מירה. אני צריך עוד לעשות לחשוב על זה. Would you rather join the group? Please, please, please. Or also join the group. Please. Just join the group. Please. Which one will you pick? בסדר. אז ככה. אני אלך על חתול. אני יותר מעדיף חתולים. טוב, נו, אני אכנס לקבוצה שלהם. בואו נעבור הבא.
Would you rather be Zoe from K-pop Modified. Demon Hunters? Or Is it be better Mira than- from K-pop Demon Hunters? It is a hard choice. Which one will you pick? איזה באטל לי מעדיף להיות? זוהי או מירה? מירה! חבל שאין כאן בן. סליחה. Would you rather finish the K-pop Demon Hunters maze? לעבור בארוך Or finish the K-pop Demon Hunters obby? או לעבור דרך Which one will you pick? טוב, אני אעשה את זה. שזה היה... זו הדרך הכי בהירה אולי. אני בכלל לא מאמין מה. זה כנראה מפתיע אותי שאני אלך לשם, אבל בעצם צריך ללכת לשם. Would you rather be super, super, super fat? Or be super, super, super skinny? The Saja boys are stick figures, haha. Which one will you pick? מה עדיף יותר להיות סופר שמן, או להיות סופר הזה? תקשיבו, אני רוצה לרדת במשקל שלי כי אני די שמן, אז אני מעדיף להיות ממש רזה. מצחיק. Would you rather delete the song Golden by Huntrix? Or delete Soda Pop by the Saja Boys? These are like my favorite songs. Which one will you pick? אוקיי, להשמיד את גולדן של הנטריקס או את סודה פופ של סאג'ה בויז. תקשיבו, אני יותר אוהב את סודה פופ. אז אני אשמיד את גולדן. תגידו, מה אתם הייתם בוחרים? איזה שיר אתם יותר אוהבים? גולדן או סודה פופ? Would you rather have a giant Rumi follow you around? שאני אהיה גבוה מה... Or have a giant Genu follow you around? שאני אהיה Oh גבוה my כמו... gosh, these guys are so massive. שאני Which one will you pick? שתהיה רומי ענקית שירדוף אחריי, או שיהיה ג'ינו ענק שירדוף אחריי. אני הכי אוהבת רומי בסרט הזה, אני אלך עליה. Would you rather have a cute derpy אוקיי, pet מה עדיף להיות? מי or עדיף a שיהיה cute לי? bird pet? These guys are so cute. Oh Da- my gosh. דרפי או סאסי? Which one will you pick? אני מעדיף את דרפי. הוא חמוד. אמא שלי ממש אוהבת אותו. ראיתי את הסרט, את סבא וסבתא שלי, וגם אמא ראתה. אמא שלי. Would you rather be times 2 size like giant Rumi or be half your size? Rumi looks so small, wow. Which one will you pick? שתהיה רובי ממש גבוהה כפול 2? שאני אהיה גבוה כפול 2, או שאני אהיה ממש נמוך 0.5. אני מעדיף להיות ממש גבוה כפול 2. Would you rather go and explore the Huntrix girls' house or explore the Saja boys' house? I wonder how they live. This is a hard choice. Which one will you pick? תקשיבו, אני יותר אוהב את הבית של הנטריקס, אז אני אלך עליו, כי להנטריקס. בואו ניכנס לזה. הנה, ועברנו לבא. Would you rather jump high or run fast? Which one will you pick? לקפוץ גבוה
או לרוץ מהר. אני חושב שעדיף להיות קצת מהיר יותר. בואו נמשיך. Would you rather be baby מי עדיף יותר להיות? Saja or be Abby Saja? Which one will you pick? תקשיב. אני ממש לא... אני שונא את סאג'ה בויז ואני צריך לבחור בינו. אז בייבי סאג'ה או אבי סאג'ה? אני אלך על בייבי. כי אני הכי שונא את אבי בסאג'ה בויז. Would you rather have Rumi's demon marks or wear a demon costume? These choices are so hard. Which one will you pick? אוקיי. מי להיות שד או רובי השדה? אני מעדיף להיות שד כי... יש לי קומץ של שד. Would you rather save Rumi from the exploding TNT? Or save Genu from the Saja boys from the exploding TNT? Who do you like more? Which one will you pick? וואה, זה באמת קשה. אוקיי. אין לי ברירה. אני חייב להציל את רובי. אני מצטער ג'ינו. בואו נמשיך. Would you rather have super big buff arms like Genu? Or have super big buff legs like baby Saja? Which one will you pick? טוב. בסרט אין כזה שרירים. האמת יש לאבי בבטן. ואני לא רוצה להיות שמן, אז אני מעדיף את ידיים שריריות. Would you rather drink super hot sauce, so hot that you get set on fire? Or drink a super cold soda pop that freezes you into an ice cube? Which one will you pick? אוקיי. אני מעדיף יותר את המשקל של סאג'ה בויז. Would you rather climb the ladder to meet the Huntrix girls? Or climb the ladder to reach the Saja boys? I don't think you will even be able to make it up the ladder. Ha ha ha. Which one will you pick? לטפס על הסולם של הנטריקס או על הסולם של סאג'ה בויז? של הנטריקס. Would you rather be followed by the demon version of Genu? Or be followed by the human version of Genu? Which version do you think is better? Which one will you pick? בא לי פתח משהו של ג'ינו שד או לא ג'ינו שד? אני מעדיף את לא ג'ינו שד. מה, הוא החבר שלי? Would you rather revive Rumi's mom? Or revive Genu? Oh my god, I don't know what to choose. This is so hard. Which one will you pick? את מי לחיות? את סלין או ג'ינו? סלין היא מישהי עזרה לרומי להסתיר את הזהות שד שלה. אני מעדיף להציל ג'ינו. Oh my god, where am I? Is Rumi okay? What? That is my grave. Is this some kind of bad dream? Oh, hi player. Thank you so much for reviving me. When I saved Rumi, I didn't know if I would ever get to see the world again. That was one big laser. I have to go now. I am losing energy.
Thanks for stopping by and visiting me. I will remember you. אני חושב שזה היה לא דבר. הבחירה האחרונה. Would you rather eat the Huntrix's girl's signature ramen like a pro? How it's done. Or eat the Saja Boys soda pop? They both sound so yum. Which one will you pick? אני מעדיף יותר את המשקל של סאג'ה בויס וסודה פופ. זהו חברים, סיימנו את המשחק. אז כן, מקווה שנהנתם מהסרטון. אל תשכחו לשים לייק, סאב, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. יאללה ביי!